לי, אני באמת חושבת שזה לא הוגן שאני סוחבת את האוהל, הטיקס, על הפיקניק, רשת הפרפרים ושק השינה, ואת, את לא סוחבת כלום. כלום? את קוראת לזה כלום? תרסיס נגד חרקים, יתושים, תיקנים, מקקים, ג'וקים וזבובים. אל תדאגי, סתיו, אם הופיע פה חרק, אני מטפלת בו. רולי, זה ממש כבד, אני חושבת שאני... עומדת ליפול. סתיו, זה לא זמן לנוח. צריך להקים מחנה. אני לא נחה? נפלתי? שלום, שלום. אימאלה, סתיו. פיכסה. אוי, סוי, זה נכנסתי לפה. רולי, מה את עושה? תיזהרי, סתיו. זה חרק גדול במיוחד, ויש לו קוצים על הראש. זה הכי מסוכן. מה פתאום? אני לא מקק וגם לא חרק. אני טל קקל. יערן. יערן? מה זה יערן? אני משגיח פה על היער. אני שומר שכל האורחים ישמרו על הכללים והסדר, ייהנו מהביקור ביער, וגם ישאירו את היער נקי ומסודר לאורחים שבאים אחריהם. הוא מדבר יפה, היצור הזה, אבל לדעתי הוא פשוט חרק מתוחכם. לא, לא, רולי! רולי, הוא איש אמיתי! יש לו שתי רגליים, את רואה? לחרקים יש הרבה יותר. יותר? כמה יותר? לרוב החרקים יש בדרך כלל שש רגליים. אבל עם הרבה רגליים, יש הרבה יותר. וואו, מסכן מרבה הרגליים. בטח לוקח לו שעה לנעול נעליים. בקיצור, בנות, אני טל, טל קקל, יערן בקרן קיימת לישראל. נעים מאוד, אדוני הטל. זאת אומרת, אדוני היערן. אני סתיו בכל הצבעים, וזאת רולי. נעים מאוד, אבל אנחנו כבר מכירות. את אמורה ללחוץ את היד של טל. נעים מאוד, אני רולי. נעים מאוד. טוב, בנות, אני רואה שאתן מסתדרות ונהנות ביער, אז אני ממשיך לסייר. להתראות. רגע, טל קקל, אולי תרצה לאכול איתנו ארוחת בוקר טעימה? ארוחת בוקר טעימה? אנחנו אורחות פיקניק. פיקניק? פיקניק זה אחד הדברים שאני הכי אוהב לעשות ביער. אני אשמח מאוד לעשות יחד איתכם פיקניק, אבל אני חייב קודם להביא את מכשיר הקשר שלי. אז חכו כאן, אני תכף חוזר. פיקניק, איזה כיף! יש! רולי, אני רוצה להכין לנו גם ביצים קשות. אני אוהבת רק את הלבן. אני יודעת, רולי. את יכולה להביא לי את הגפרורים? אוי, שכחנו גפרורים. לא נורא, רולי. אם הבאנו את כאן הציור שלי, אני יכולה לצייר גפרורים. כאן ציור. כן, דווקא הבאנו. מצוין. אני אצייר מלבן גדול, המון המון קווים. עם ראש אדום, וקופסת הגפרורים מוכנה. בבקשה, רולי, זה הזמן למערבול את הקסמים. סתיו בכל הצבעים. בבקשה, רולי, קופסת גפרורים במיוחד בשבילנו. עכשיו אני יכולה להדליק לנו את האש. מי אמר שהחיים הם לא פיקניק? הנה שתי בנות מקסימות שמעריכות את העבודה החשובה של היערן ומזמינות אותו לאכול איתן ארוחת בוקר. היי, זה יופי! שום דבר לא יכול לקלקל את הבוקר הנפלא הזה. מה זה? אשן! אוי ואבוי! בשם כל הזבובים! אשן! ואין אשן בלי אש! קוד אדום! קוד אדום! ואבוי! אש! אש! דלקה! וואו! המדורה! הביצים הקשות! אני אוכלת רק את הלבן! וואו! זה היה מקרה קרוב במיוחד! מזל שהבחנתי באשן! מרטל, זה יפה ככה שאתה הורס לאנשים את הפיקניק שלהם? סתיו היקרה, אש היא עניין רציני ביותר, במיוחד ביער! ואיך אתה מצפה שנחמם את הביצים? אולי שנדגור עליהן? אם אני אשב על הביצה, היא בטוח תישבר. לא, ממש לא צריך לדגור על הביצים. אפשר להדליק אש, אבל בצורה מבוקרת. באיזו צורה? הוא אמר מבוקרת, שלבוא לבקר אותה, להגיד לה שלום, להביא לה פרחים ביום שישי. בדיוק. לא, לא, מה פתאום? רגע, אני קורא למישהו שיבוא להסביר. צוות כבאות, צוות כבאות, כאן טל, זקוק לכם בדחיפות.
תכירו, זה רמי, מיחידת לוחמי האש של קק"ל. וואו, איזו מכונית גדולה. המכונית הזאת זה קבעית של קרן קיימת. בעזרתה אנחנו מחבים אש ביערות, היער מלא בחומרים דליקים שיכולים להתפתח לשריפה גדולה. אבל יש פה רק עצים ועלים יבשים. עצים ועלים יבשים נדלקים בקלות. אבל הדלקנו רק מדורה קטנטנה. מדורה קטנטנה יכולה להתפתח לשריפה גדולה. אפילו אם זה רק קומזיץ פצפון? אפילו גפרורון קטן יכול להתחיל דלקה שתגרום לשריפה של יער שלם. אתם יודעים שאצלנו בקרן קיימת לישראל דואגים כבר מעל 120 שנה שלא יהיו שריפות ביערות. אז לעולם לא נוכל לאכול ביצים קשות ביער. אני אוכלת רק את הלבן, אנחנו יודעים. בוודאי שאפשר להדליק אש, אבל את האש שמדליקים ביער חייבים להדליק בזהירות. ורק במקומות שיש שלט גדול שמותר להדליק בהם. בואו נדליק ביחד. קדימה. ראשית, בשביל להדליק אש צריך מבוגר אחראי. ומזל שאני פה, אני גם מבוגר וגם אחראי. נחפש את השלט, המורה לנו איפה מותר להדליק אש. הוא יכוון אותנו ישר למעגל האבנים שהכינו כאן מראש, ככה שגם אם ענף ייפול, האש לא תתפשט לצדדים. הנה, אתם רואים את המעגל? ועכשיו נבנה מערום של עצים. לא נכרות ענפים מעצים פורחים, נחפש ענפים שנפלו. הם גם דליקים יותר. נוסיף זרדים ועשבים יבשים. עכשיו אפשר להדליק? כמעט. קודם נוודא שיש לנו דלי מים לידינו או חול. וכשנסיים, נוכל לחבות את הגחלים, או למקרה חירום. איזה מקרה חירום, למשל? אם יש סכנה של אש, מיד את שופכת את דלי המים. אין בעיה, אני אצייר דלי. כל מה שסתיו מציירת יכול להפוך לאמיתי. זה הכוח של סתיו בכל הצבעים. אני אצייר עיגול, שני קווים מלמטה, אסגור אותם ביחד, אוסיף ידית מלמעלה, אצבע בצבע כחול, והדלי מוכן. יא, איזה יופי! זה הזמן למערבול את הקסמים, סתם בכל הצבעים. וואו, וואו, זה היה מרשים. עכשיו אפשר להדליק את האש. וואו. יא, איזה יופי. יפה ובטוח. עכשיו בטוח שזה בטוח. תודה רמי, תודה טל, זה היה קל. אז עכשיו טל, אתה מרגיש יותר טוב? מה, אני מרגיש פשוט נפלא. אני מרגיש נהדר. אני מרגיש פגז. מה זה פגז? אני מרגיש אש. אש? איפה אש? אל תדאג, טל, קק"ל, רולי כאן. רולי, לא! נמשיך לשחק אחרי ארוחת הבוקר. אבל אני רוצה להמשיך. עוד שני תורות, בבקשה, סתיוי. בבקשה, תגידי כן. כן! כן, יש! את אמרת כן. אז קדימה, משחקות. כן, לא כן. זאת אומרת, מצאתי כן של ציפור. מה זה כן של ציפור? אז ככה, כן של ציפור הוא... מעניין מאוד. מעניין מאוד. ציפור ענקית ועצומה. עיניים גדולות, שיער צבעוני, ללא מקור וללא כנפיים. מעניין. בוקר טוב, טל קק"ל. היערן הכי מוצלח ביער. זאת רולי, החברה בכל הצבעים שלי. זאת לא ציפור. אני ממש מצטער. פשוט תקפתי אחרי כמה ציפורים נודדות, וחשבתי שמצאתי ציפור נדירה. רגע, גם זה תפקיד של יערן? לא, לא. זה התפקיד של הצפר. ספר? יופי! אני צריכה תספורת. לא ספר, הוא אמר צפר. בסדר גמור, אז שיעשה לי ציפורת. לא, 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 לא. צפר עוקב אחרי נדידת הציפורים ודואג שיהיו מקומות מתאימים בשבילן. אדוני הטל, אתה גם מספר את הציפורים? רולי, ציפורים לא זקוקות לתספורת. אין להן שיער.
יש להם נוצות. רגע, אז טוב שהגעת, כי רולי ואני בדיוק מצאנו כן. לא. כן. לא. כן. לא. כן, כן, מצאנו כן. כן של ציפורים עם שלוש ביצים. וואו, זאת תגלית נהדרת. שתדעו שביער יש המון קינים. סתיו, אני רוצה שתחפפי לי דחוף. לחפוף את השיער? למה? כי יש פה המון קינים. לא, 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 רולי, לא קינים שמגרדות בראש. קיני ציפורים. מזל. רגע, אם יש ביער כל כך הרבה קינים, למה זאת תגלית כל כך חשובה? בדרך כלל הציפורים בונות את הקן מענפים וזרדים גבוה בצמרות העצים, כדי שאף בעל חיים לא יוכל להתקרב לביצים ולפגוע בהן. אבל אתן מצאתם את הקן הזה על הקרקע. הוא כנראה נפל מהעץ. איזה מין חיה זאת ביצה? רולי, הביצה היא לא בעל חיים, אבל מה שיש בתוך הביצה, זה כבר סיפור אחר לגמרי. בתוך הביצה מסתתר לו גוזל מתוק של ציפור, וברגע שהוא יהיה מספיק גדול, הוא יפקע מהביצה. יש! בוא נעזור לו ונשבור כבר את הביצה שיוכל לצאת החוצה. לא, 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 רולי! אסור לשבור את הביצה לפני הזמן. הגוזל הוא כמו תינוק. הוא צריך לגדול ולהתפתח, ורק כשהוא יהיה מוכן, בעזרת המקור שלו, הוא ישבור את הקליפה מבפנים ויצא החוצה לעולם. נכון. ותכף מיד הוא יעוף בשמיים? זה ייקח קצת זמן. הוא עדיין גוזל צעיר. בהתחלה, ההורים של הגוזלים צריכים לחפש מזון בשבילם ולהכין אותן ממש ממקור למקור. בואו נראה אם יש כאן איזו אמא או אבא שמחפשים את הגוזלים שלהם. בוא נראה. אוי, לא! מה קרה? יש שם ציפור! ציפור פצועה! קדימה, מהר! שלום, ירון. ירון הוא הצפר של קק"ל. הוא לא יודע לספר בכלל. שלום, טל, שלום, בנות. שלום. ירון. מה קרה לציפור הזאת? זו צוצלת שמקננת כאן ביער והיא נפגעה בכנף. צוות הצפרים שלנו מצא אותה בדיוק בזמן, אבל אני דואג שלא יהיה מי שידגור על הביצים בקן שלה. איך אתם עוזרים לה? אנחנו נטפל בכנף שלה, אבל בזמן הקרוב היא לא תוכל לעוף ולחפש גרגירים וחרקים. תולעים וחרקים? פיכס! טוב מאוד שלא תחפש תולעים וחרקים. גרגירים וחרקים הם חלק מאוד מאוד חשוב באוכל של הצוצלת. כשהגוזלים שלה יבקעו מהביצים, היא תצטרך לאסוף גרגירים וחרקים ולהאכיל אותם כדי שיגדלו. ירון הצפר, שתדע שאם ציפור תזמין אותי לארוחת ערב, אני בנימוס אגיד שלא. ממש ממש לא. מה זה ציפור נודדת? הצוצלת הזאת לא נודדת. הצוצלת נשארת כל השנה בארץ. אבל ציפורים נודדות, כשמתחיל להיות קר בישראל, עפות לאפריקה. ואז באביב, כשמתחמם, הן חוזרות לקנן אצלנו. כשהן מקננות, הן מטילות ביצים, דוגרות עליהן, מגדלות את דור הגוזלים הבא. לכן, אנחנו בקק"ל צריכים לדאוג שביערות יהיה להם הרבה אוכל, מים כדי לשתות ולהתרחץ. ויש לנו אפילו וטרינרית, רופאה של חיות, שיכולה לטפל בציפורים פצועות. רגע, אז הצוצלת הזאת הולכת עכשיו לראות רופאה? היא בהחלט זקוקה לטיפול. אנחנו ניקח אותה למרפאה שלנו לחיות בר. אולי יש לכם איזה קופסה כדי להניח אותה? אירון, אין בעיה. אני יכולה לצייר קופסה. סתם, באמת, באמת תודה לך, אבל אני לא צריך ציור, אני צריך קופסה של ממש כדי לקחת את הצוצלת. אם תאמין במה שסתיו מציירת, הוא יהפוך בקלות לאמיתי. אני אצייר מלבן, אוסיף לו כמה חורים קטנים, אצבע בצבע צהוב, וזהו. בבקשה, הקופסה מוכנה. זה הזמן למערבולת הקסמים. בכל הצבעים. בבקשה, ירון הצפר, קופסה במיוחד בשבילך. וואו, כזה עוד לא ראיתי. אז בואו נרפד את הקופסה במגבת עדינה. יש לי. הנה. יש פה חורים שהציפור תוכל לנשום, וניקח אותה מיד למרפאה לחיות בר. היא תרגיש ממש נפלא, אני מבטיח. מצוין, שהיא תרגיש טוב. תודה רבה, ירון. תודה לכם, להתראות. בהצלחה! תודה. רולי, מה זה? בשבילך. בשבילי? כן, כן, בשבילך. את אומרת תמיד שבא לך להיות גדולה. אבל איך אני אגדל? כמו גוזל בביצה.
את רק צריכה מישהי שתדגור ותחמם אותך. מישהי שתדגור עליי? מי? אני. מה? רולי, מה את עושה? רולי! רולי, די, את כבדה מדי! רולי, אני בת אדם, אני לא ציפור. רולי! שלא תגידי להביא לי, כל העמוד. מצאתי, רולי! מה מצאת? מצאתי חבל! חבל? יש! איזה כיף! חבל! אבל למה אנחנו צריכות חבל? לזחק! קפיצה בחבל! אז איזה מזל שמצאת חבל! אי אפשר לפוץ בחבל בלי חבל! כל תינוק יודע את זה! מוכרחים חבל! נכון מאוד, רולי! איזה כיף שגם את רוצה לשחק! אז בואי, קדימה, בואי! תעמדי בצד הזה, כי את צריכה להחזיק, יופי, ואני באמצע קופצת. רגע. לא, בואי נחליף, צד שני, את צריכה להחזיק בצד הזה. מעולה, אני ככה? בעצם לא, רגע, אני מהכיוון השני. בואי, רולי, את מכאן. ככה, רגע, אני אבוא מפה. תחזיקי את זה. מה? מה קורה לחבל הזה? רגע, את כאן, כדי שאני אקפוץ. אוי, רולי, מפה, ככה? נראה לי שהסתבכנו. איך נשתחרר? אולי כדאי שנקרא לטל קקל. רעיון מעולה. טל! טל! מה זה, מה קרה? מי חיפש אותי? אתן חיפשתם אותי? קרה משהו? זה קשור ליער? כן ולא. לא ליער, אבל כן קשור. מה קשור? אנחנו, טל, אנחנו קשורות. אתה לא רואה? ברור שאני רואה. איך זה קרה? רגע, אני מיד מתיר אתכן. אוי, אוי ואבוי. איך זה קרה בדיוק? הכל התחיל כשסתיו מצאה חבל. רציתי שנשחק קפיצות בחבל. רולי החזיקה צד אחד. אני הייתי אמורה לקפוץ באמצע, אבל לא היה מי שיחזיק בצד השני. אני מבין. אולי אתה תחזיק בצד השני, טל, וככה סתיו תוכל לקפוץ? אין צורך. בטח שיש צורך. אנחנו צריכות שתעזור לנו. אחרת, איך נצליח לשחק? אתן ממש לא מוכרחות אותי. כל מה שאתם צריכות זה לקשור קצה אחד של החבל למשהו חזק, גבוה ויציב. אתה לא גבוה. וגם לא ממש חזק. אני מספיק חזק. וגם ממש גבוה. אבל יש כאן מישהו, יותר נכון משהו, הרבה יותר חזק, גבוה ויציב ממני. באמת? מה? תסתכלו סביבכן. טאדאם! שוב פעם הוא אומר טאדאם. מה טאדאם? אני רואה פה רק עץ. בדיוק, עץ. נכון. העץ הוא חזק, גבוה ויציב. זהירות. יערן יורד. שמעתם את זה? אני שמעתי משהו, אבל אין כאן אף אחד. אולי זאת איתה הבטן שלי. אני קצת רעבה. שימו לב. מה? הבטן שלה אמרה עכשיו, שימו לב. אני לא חושבת שזאת איתה הבטן של רולי. זהירות שם למטה. אני יורד מהעץ. וואו! אני לא מאמינה. שלום. שלום, שלום. אני טל קקל. איך קוראים לך? אני חגי מיחידת הטפסנים של קקל. וואו, מאיפה באת? מצמרת העץ. אני טפסן, מטפס על עצים. מה? אתה איש גדול כזה שאוהב לשחק במשחקים של ילדים? אני מאוד אוהב לשחק עם הילדים שלי, אבל טיפוס זאת העבודה שלי. מה? באמת? איזה טיפוס? מה אתה עושה שם גבוה בצמרת של העץ? שם למעלה, בצמרת העץ, מסתתרים העצים החדשים של יערות קקל. באמת? שם למעלה, בין הענפים והעלים, מסתתרים עוד עצים? כן, תראו. מה יש לך שם? וואו! אבל רגע. זה בכלל לא נראה כמו עץ. זה העץ טרובל, הפרי של העץ. בתוך העץ טרובל נמצאים הזרעים. את הזרעים אנחנו מוציאים מתוך העץ טרובל ומעבירים למשתלה של קקל. שם מנביטים את הזרעים ושותלים אותם ביער, כדי שיצמחו להיות עצים חזקים, בריאים ויציבים. מצוין! כי גם אנחנו צריכים עצים למשחק שלנו. נכון! למשחק הקפיצה בחבל. אוי, נכון! כמעט שכחתי! חגי, אתה יכול לעזור לנו ולקשור צד אחד של החבל לעץ הזה? בטח, בשמחה. תודה. איזה כיף! קדימה! משחקים! בבקשה, רולי, תחזיקי צד אחד.
יופי, רולי, את יכולה להתחיל לסובב. שלוש, ארבע, ו... טוב מאוד! יש! משחק נהדר! כיף חיים! מצוין סתם! כל הכבוד, רולי! חגי, רוצה לשחק איתנו? אולי אתה גם רוצה לקפוץ? לא, לא תודה, אני לא קופץ, אני רק מטפס. לימין, ועוד שתיים לשמאל, ועכשיו שחרור. אך, איזה כיף סתיו, חבל שאת לא מתעמלת איתי. אני מעדיפה לנוח בצל. כדאי לך מדי פעם לעשות ספורט. אני לא אוהבת לזוז יותר מדי. מצחיק כולה, בטח יש איזה ספורט שמתאים גם לך. אז לי אין. יש ויש, בטוח יש. שלום בנות, להתראות בנות, אני מוכרח לרוץ. חכה רגע, טל, אתה מוכרח לעזור לי עם סתיו. סתיו חושבת שאין אף ספורט שמתאים לה. מה, באמת? ניסית לרוץ? משעמם. טניס? המחבט כבד לי. ג'ודו? מפחדת ליפול. שחייה? אין כאן בריכה. יש לי! יש לי רעיון מצוין! רכיבה. רכיבה על אופניים. אופניים? אבל אני בכלל לא יודעת לרכוב. באמת? אני אלמד אותך. אבל אין לנו בכלל אופניים. לי יש קסדה. נהדר, אז אני ארכב על הקסדה. סתיו, את יכולה לצייר לנו אופניים? תכף תראה, טל, זה תמיד עובד. רעיון מצוין, רולי. אני אצייר עיגול מקדימה, עיגול נוסף מאחורה, אחבר אותם עם שני קווים, כידון מלפנים, והנה, האופניים מוכנים. וואו. וואו. זה הזמן למערבולת הקסמים. סתיו, בכל הצבעים. וואו, זה אדיר! וואו, אופניים יפים! טוב, עכשיו סתיו תעלי על האופניים וקדימה! אבל אני עדיין לא יודעת לרכוב. יש לי רעיון. אנחנו נלך לפגוש מישהו שיכול מאוד לעזור לנו. אחריי! לשם, בואו! הנה הוא! תכירו, זה ניתאי, הוא רוכב בקבוצת האופניים של קק"ל. הוא אחראי על שבילי האופניים ביערות. שלום טל, שלום בנות. שלום. באמת יש שבילי אופניים ביער? בוודאי, סתיו. המון שבילים. קק"ל הקימה שבילים לטובת הרוכבים והמטיילים. הכי כיף לעשות פעילות גופנית בחוץ, ורכיבה על אופניים היא ספורט נהדר. גם מתאמנים וגם נהנים מהנוף. סתיו פוחדת, היא לא יודעת לרכוב. אני מבין, את יודעת סתיו? השבילים שמיועדים לרכיבה נחלקים לשלושה סוגים. ואיך יודעים איזה שביל מתאים לי? או, זה פשוט מאוד, מסתכלים על הצבעים. השבילים האדומים לרמה הגבוהה ביותר. הירוק לבינוני, לאנשים שממש יודעים לרכוב, ובכחול, זאת הרמה הבסיסית. אבל מה יקרה אם אני איפול? זאת בדיוק הסיבה שבגללה אני, הצוות שלי וכל המתנדבים, פה כדי לעזור לכם, לפעמים לרוכב שנפל, למטיילים במצוקה. אם זיהינו מדורה שנשכחה דולקת, או אפילו מטיילים ששכחו לנקות אחריהם, נדע להזעיק את הצוות המתאים כדי שיעזור לטפל בבעיה. וואו, איתי, כל הכבוד! איזה מזל שיש קק"ל. תודה לכם. אני אמשיך לראות אולי מישהו צריך את העזרה שלי. תודה רבה, עזרת לנו מאוד, ניתאי. להתראות. להתראות, ניתאי! מצוין, סתיו, עכשיו תחבשי את הקסדה. אוקיי. אבל אני נראית מצחיק ככה. זה דווקא ממש יפה לך. וגם הרבה יותר בטוח. קדימה. מה עכשיו? עכשיו תעלי על האופניים ותחזיקי בכידון. רגל אחת על הדוושה והשנייה על הרצפה. יפה, רולי, כל הכבוד. את ממש מבינה ברכיבה. להתחיל לדווש? רגע, אני שומר עלייך מאחור. את מסתכלת כל הזמן קדימה ונותנת דחיפה קלה. ברגל שנמצאת על הרצפה ומתחילה לדווש. וכל הזמן תסתכלי קדימה. אימאלה, זה מפחיד. אל תדאגי, אני שומר עלייך. תסתכלי כל הזמן קדימה ותתחילי לדווש. את מוכנה? אני עוזב את האופניים. קדימה, מבט קדימה. כל הכבוד, יאי! כל הכבוד, סתיו, את רוכבת נהדר. תסובבי את הכידון ותחזרי אלינו. בזהירות. אני מסתובבת. איזה כיף! וואו, כל הכבוד, איזה יופי, את רוכבת על אופניים, את אלופה. יש. את רואה? מצאנו ספורט שאת אוהבת. זה ממש כיף לרכוב על אופניים. אני רוצה לעבור לשביל הקשה. רגע, רגע, רגע. קודם תתמידי בשביל הקל, ואחרי שתשלטי באופניים, תוכלי לעבור לשביל הבא. קדימה, בא לי לנסות עוד סוגים של ספורט כזה כיפי. אולי קפוארה? הרמת משקולות? חץ בקשת. יש לי רעיון. בטח כדורגל.
לא, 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 אני לא מגלה. זאת הפתעה. רכיבה על סוסים. זה הזמן למערבולת הקסמים. סתם בכל הצבעים. מה זה? לא, לא, לא קרה כלום. איזה סוס ענקי. איפה? טל, מאחוריך. אבן יער ומספריים, מה מנצחת בין השתיים? אחת, שתיים, שלוש. יש, ניצחתי. רולי, את עומדת ואני מתחבאת? אוף, שוב אני. אחר כך נתחלף. בו! יאיי! טל קקל, לבלת אותנו נורא. אני ממש מצטער. זה היה בצחוק. מה אתן עושות? משחקות במחבואים. אני אלוף במחבואים. פעם אחת התחבאתי ביער ולא מצאו אותי שעה שלמה. שלחו יחידה שלמה של סוסים כדי לחפש אותי. אתה יכול להשתתף, אבל אסור להתרחק. אז קדימה, בואו נתחיל. רולי, את סופרת. בסדר גמור. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, עשר, עשרים, שלושים, ארבעים, מאה. כל העומד מלפניי ומאחוריי, הוא העומד. טל, טל, איפה אתה? סתיוי, תפסתי אותך. את לא פה. סתיוי, אשמי קול. תפסתי אותך. סתיו? סתיו! אילה! תפסתי אותך! אוף! אחת, שתיים, שלוש, סתיו! מצאתי אותך! לא הוגן! טל אלוף בהתחבויות! קדימה, תעזרי לי למצוא אותו! אוקיי. ממש מצוין בלהתחבא. הוא באמת אלוף במחבואים, טל. לעולם לא נמצא אותו. טל! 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 אתה יכול לצאת. טל! ניצחת. טל! אנחנו לא מוצאות טל! אותך. בו! יפה, ייי! יש! ניצחתי. טוב, עכשיו תעזרו לי לצאת. צא כמו שנכנסת. לא עוזרות למי שמבהיל. תחנות קקל, תחנות קקל, כאן טל. אני צריך עזרה דחופה בחילוץ מפח אשפה. מיד! שלום בנות, אני רויטל, ירנית קקל. הזקתן עזרה? לא אנחנו, זה היה טל. וואו, כמה אשפה מסביב לפח. לא טוב, לא טוב בכלל. הפח מלא. מלא באשפה? מלא, בטל. יפה! עכשיו הבנת. שלום רויטל, אני מאוד אוהב את השם שלך. במיוחד את הסוף. רויטל! בוא נוציא אותך קודם החוצה. תודה. אפשר לשאול למה היית בתוך הפח? כי שיחקנו מחבואים ומצאתי מקום מצוין להתחבא בו. ואז הוא הביל אותנו. שוב פעם. שמתם לב שטל היה בתוך הפח, כל ההשפעה הייתה מסביב. כן, אבל כל ההשפעה סגורה בתוך שקיות בצורה מסודרת. עכשיו זה מסודר. אבל מה יקרה אם יבוא בעל חיים, יריח מזון ויקרא את השקית בקלי קלות? כל האשפה תתפזר ביער. זה ילך לך נורא. וואו, זה ממש מסוכן. זה מסוכן. מסוכן? באמת? באמת, באמת. חיות קטנות כמו ארנב או ציפור יכולות להכניס את הראש לקופסת שימורים ולהיתקע? מסכן הארנב. וואו, אני ממש ממש מצטער. אני... וואו, אני לא ידעתי את כל זה. אני ממש מצטער. אני מבינה. אתה בסך הכל רצית לשחק במשחק מחבואים. כיף לשחק ביער וליהנות מהיער ולשחק בו משחקים, אבל חשוב להקפיד לשמור על היער נקי ולשמור על בריאות החיות בו. ומה קורה עם הפח באמת מלא ואין יותר מקום לזרוק אשפה? שמים את האשפה בשקית, לוקחים לתוך תא מטען של המכונית והולכים לזרוק בפח הפנוי. אצלנו בבית בכלל ממחזרים. מה זה למחזר? אז זהו.
אנחנו ממיינים את האשפה. יש לנו שקיות צבעוניות ממותגות. אנחנו דואגים לקחת אותן למחזור. את האשפה מאבדים ומייצרים ממנה אחר כך מוצרים חדשים. נהדר, אז קדימה. בואו נחזיר את השקיות לתוך הפח. מעולה. קדימה. מצוין. איזה מזל שיש קק"ל, שדואגים לניקיון של היער. ורגע, יש לי רעיון. אני אצייר עוד פח אחד, פח אחד מיוחד. מציירת? חכי ותראי. מעניין באיזה צבע היא תצייר את הפח. אולי זה יהיה פח אדום? אולי כתום? אולי פח כחול או סגול? אולי צהוב? באיזה צבע? בבקשה, פח בכל הצבעים. זה הזמן למערבולת הקסמים. סתם בכל הצבעים. בבקשה, פח צבעוני. מה שמים בפח הצבעוני? זה פח בשביל טל. כאן הוא יכול להתחבא בקלי קלות. יואו, איזה כיף. פח מושלם ומחבואים. להתראות. יא ביי. איזה כיף לטייל ביער, נכון בנות? כן, פשוט יפהפה, כל כך הרבה עצים. אני נורא צמאה, אולי נעצור קצת. רעיון מצוין, רעיון פשוט מצוין. מדי פעם אנחנו חייבים לעצור רגע, לנוח וכמובן לשתות מים. אז קדימה, להוציא בקבוקים. כן, באמת חשוב. קדימה, רולי, תשתי. אוי לא, הבקבוק שלי ריק. או-או. גם אני שכחתי למלא את הבקבוק לפני שיצאנו. חמור מאוד, חמור מאוד. לפני שיוצאים לטיול חייבים לוודא שכל הבקבוקים מלאים. מלאים. מזל שאני כאן איתכם. לא סתם קוראים לי טל קק"ל. אני אתן לכם קצת מהמים שלי. אני רוצה שלוק גדול. אנחנו ניקח שלוקים בתורות. שלוק רולי, שלוק סתיו ושלוק טל. מעולה. גם אתה שכחת? אופס, אני מצטער, ברח לי מהראש. אני יודעת, אני יודעת. סתיו תצייר לנו מימיות חדשות. כולנו נאמין ונוכל לשתות בקלי קלות. רעיון מצוין, רולי. נהדר, הבאת את הכאן ציור שלך, נכון? בטח. הבאת את הצבעים? ברור. הבאת את המכחול? ברור. שלא. מה? דווקא את המכחול שכחתי. אוף, מה עושים? טוב, אין ברירה. מוכרחים לקרוא לפרשים. פרשים? מה זה פרשים? תכף תראו. פרשי קק"ל, פרשי קק"ל, כאן טל. אנחנו מטיילים בשביל הטיול ביער בן שמן, ואזלו לנו המים. אנחנו זקוקים לעזרה! איך בא לי שלוק? הגיעו הפרשים. שלום בנות, שלום טל. טל, הבטחת שיבואו פרשים, והגיעו סוסים. אני לא בטוחה שהסוסים ייתנו לנו שלוק מהמים שלהם. הם שותים המון. תכירו, רונן ורות מיחידת הפרשים של קק"ל. הם רוכבים על סוסים. אצלנו בקק"ל אנחנו קוראים להם ריינג'רים. שלום, תודה שבאתם. בדיוק סיימנו לפנות עץ שנפל על שביל הפטריות שקיבלנו את הקריאה. ואנחנו היינו באמצע טיול מקסים ביער, הראיתי להם איפה אפשר לערוך פיקניק ואת השביל המסומן להליכה, אבל אז רולי הרגישה שהיא קצת צמאה. הגרון שלי ממש יבש, הוא הרגיש כמו מדבר. גם אני הייתי צמאה מאוד. אז אמרתי להם להוציא בקבוקים ולשתות מים. כל הכבוד, טל. מים הם הדבר הכי חשוב שצריך לזכור שיוצאים לטיול ביער, שלא נתייבש. זה בדיוק מה שאמרתי להם. אבל שכחת למלא בקבוק בעצמך. כן, כן, שכחתי. זה קורה לנו לפחות פעם ביום. גם אתם שוכחים? לא שוכחים, אבל לפחות פעם ביום אנחנו נתקלים במיטלים ששכחו מים, ולפעמים מזיקים אותנו כי מישהו נפצע וצריך לחבוש אותו. ולפעמים מישהו שכח לכבות מדורה או נתקל בנחש. וואו, כל הכבוד שאתם ככה זמינים להגיש עזרה לכל המטיילים. ולמה אתם צריכים סוסים?
הסוסים יכולים לדור ממש מהר, ואם אנחנו מקבלים קריאה אפשר לדור ולהגיע מהר ולעזור. אתם יכולים להראות לנו איך אתם דוהרים? בטח, בשמחה. וואו! אני לא מאמינה! וואו! וואו, זה היה ממש מהר. שום דבר לא עוצר את הסוסים ביער. הם יכולים לדור על סלעים, אדמה, ולעבור כמעט כל מכשול. אולי אפשר בבקשה לשתות מים? בוודאי, לרוויה. יש. בקבוק לרולי. בבקשה. סתיו, זה בשבילך. תודה. וגם בשבילי. מצוין. וואו, וואו, עכשיו אני מרגיש הרבה יותר טוב. הגרון שלי ממש מודה לכם. זה באמת חשוב לשתות. ומה עם הסוסים? גם הם שותים? כמובן. עוד מעט נחזור למחנה וניתן להם לשתות מהשוקת. מה זה שוקת? שוקת היא מין אמבטיה גדולה, ממנה הסוסים יכולים לשתות. זה בדיוק הזמן שלנו לחזור, שהסוסים יוכלו לשתות ולהיות בצל. רגע, אולי הם יכולים לשתות כאן מים קרים ואז תישארו איתנו עוד קצת? בשמחה, אבל אין לנו כאן דלי. חבל שסתיו שכחה את המכחול. מכחול? דווקא יש לי כאן מכחול. רונן אוהב לצייר את היער. מכחול! יא, מכחול, נהדר! סתיו, סתיו, כאן רולי מיער בן שמן. דלי מים לסוסים. אני חוזרת, דלי מים לסוסים. רולי, אני כאן לידך. מצוין, אז אני אצייר לנו דלי. אני אצייר עיגול. אוסיף לו קווים בצדדים, אסגור אותם מלמטה, אוסיף ידית מלמעלה, אצבע בצבע תכלת, והדלי שלנו מוכן. בבקשה. זה הזמן למערבולת הקסמים. סתם בכל הצבעים. בבקשה, סוסים. וואו. דלי מים במיוחד בשבילכם. נהדר, עכשיו גם הסוסים יכולים לשתות. ארוחת הצהריים מוגשת מיד. יש סלט? יש. פסטה? יש. מים קרים? יש ויש. יש. אז אפשר להתחיל לאכול. מעולה. רק חסר לנו צלחות, כוסות, סכין ומזלג. שכחת שאסור לי סכין? צודקת. אז בלי סכין. מצוין, רולי. תודה רבה. יופי, תמו ככה. מעולה, רולי, אפשר להתחיל לאכול. קוד אדום, קוד אדום, עבירה על החוק בפעולה. קנטל קקל מדווח מהשטח. עבירה, קוד אדום, קוד אדום, קנטל קקל מדווח מהשטח. בנות, לא לזוז. אנחנו קיבלנו דיווח על הפרה של אחד החוקים החשובים ביותר ביער. טל היקר, אולי אתה יכול להסביר לנו על מה המאומה? אולי כי לא הזמנו אותו לאכול איתנו. בנות, אני רק מבצע את העבודה שלי כאן ביער. התצפיתנים של קקל זיהו באמצעות הרחפן עבירה על החוקים החשובים ביותר. אני רק נשלחתי לפקח. עוד מעט נדע בדיוק מה קרה. בינתיים, נא להישאר גויים, לנשום סדיר, והכי חשוב, לא לגעת בכלום. ידעתי, ידעתי שאסור היה לי להכין פסטה. מאכל כל כך איטלקי כאן בישראל. בטוח זאת הטעות שעשיתי. מה פתאום? זה בטח המים, הם לא קרים מספיק. רגע, אולי זה הסלט? הכנסתם בצל? כן. נו, באמת. הרבה מאוד ילדים לא אוהבים לאכול בצל בסלט שלהם. כנראה שזה מה שזיהו התצפיתנים. רגע. קנטל קקל שומע. נורית. נורית היערנית. או, מצוין. מצוין! היא בדרך, יערנית בחירה ביותר, בדרך לכאן לטפל בעניין. להתראות פסטה, נתראה באיטליה. שלום טל, שלום בנות. שלום נורית! אין צורך להצדיע. אל דאגה, אל דאגה נורית, אני מיד לוקח את הפסטה בצורה זהירה ומבוקרת וזורק מיד לפח. תחפי עליי! חבל על הפסטה? אז לא הפסטה.
רגע! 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 מעולה, נורית, הכל בשליטה. עכשיו אני אקח את הסלט והוציא ממנו בצורה זהירה את כל חתיכות הבצל. אוי, מאבוי, זה מסוכן! אני עלול לבכות! תחפי עליי! לא חבל על הבצל, ירק טעים, מוסיף לטיבול, רק לא להפריז. רגע. רגע, עכשיו אני ממש מבולבל. גם אני. ואני. אנחנו קיבלנו דיווח שהייתה הפרה של חוקי היער. על הפסטה טריה. והסלט טעים. והמים קרים. אבל הכלים, כלי האוכל. צבעוניים ושמחים. כן. לי אסור סכין. הם אולי צבעוניים, אבל ממש לא שמחים. הם עושים עצוב לכדור הארץ. עצוב? אוי, לא. וואו, מה זה, כמה כלים? אני מקווה שאנחנו לא צריכים לשטוף את כולם. אל דאגה, אלה רק כלים להדגמה. ומה ההבדל ביניהם? אלו כלים מזכוכית וקרמיקה. ומה קורה אם הכלים האלה נשברים? צריך להיזהר לא לדרוך ולנעול כפכפים. נכון, רולי. אבל הכלים האלה עשויים מחומרים שניתן למחזר אותם. הם חומרים מתכלים. אחרי תקופה יחזרו להיות חומרים טבעיים. ומה עם הכלים האלה? אלו הכלים שלנו. חד פעמים. מה זה חד פעמי? חד פעמי זה אומר שמשתמשים בהם פעם אחת וזורקים. פעם אחת? ואז זורקים? מה זה? זה ממש בזבוז. וגם בזבוז וגם סכנה לסביבה. באמת? למה? כי הפלסטיק הוא חומר לא מתכלה. הוא מתפרק לחתיכות שמצטברות בכדור הארץ ומזיקות לבעלי חיים. רגע, אז במי נאכל ביער? אנחנו לא יכולים להביא כלים מזכוכית בתיק, זה ממש מסוכן. נכון, אבל אפשר להשתמש בכלים הרב פעמיים. אלה למשל. אני יודעת, רב זה הרבה. מדויק. וממה עשויים הכלים הרב פעמיים האלה? מפלסטיק. אה, פלסטיק, בטח. אבל רגע, אמרת שפלסטיק מזיק לסביבה. נכון, אבל הפלסטיק הזה הוא פלסטיק קשיח. אפשר לשטוף ולהשתמש בו שוב. הצבנו ביערות המון עמדות שטיפה, ואפשר להשתמש בכלים האלה שוב ושוב. איזה מזל שיש קקל. רגע, ומה אני? חד פעמית או רב פעמית? את חד פעמית. חד פעמית? זה נורא! אני מזיקה לסביבה! מה פתאום? רולי, זה אומר שכמוך יש רק אחת בכל העולם! אוף, עכשיו קצת מתחשק לי להיות רב פעמית. באמת? אז יש לי רעיון. רגע, רולי, רולי, תנסי לא לזוז. אני אצייר אותך, ואפילו פעמיים. אם מבקשים חזק חזק, כל מה שסתיו מציירת הופך לאמיתי. נכון? ואיזה יופי, הציור מוכן! וואו! וזה הזמן למערבולת הקסמים. סתם בכל הצבעים! סתם, סתם בכל הצבעים, חולמת מדמיינת... עוד רולי! יכולים... ועוד רולי! אני לא מאמינה, אני רב ועמית! נדנד, נדנד. נו, רולי, עכשיו תורי לנדנד. עוד קצת ואז נתחלף. אוי, לא! נזכרתי! רולי, נזכרתי! במה נזכרת? נזכרתי ששכחתי. או-או, הסתבכתי. בבוקר שקמתי, זכרתי שהיום הוא יום חשוב ומיוחד. אבל שכחתי מה כל כך חשוב בו. נו? נו, אז עכשיו נזכרתי. היום לסבתא שלי, נונה גרציה, יש יום הולדת. אוי, זה נהדר, סתיו, בואי נקנה לה מתנה. לא בעצם, בואי נכין. ככה המתנה תהיה ממש מהלב. יש לי רעיון, ניקח כמה ענפים ו... יש בעיה. מה הבעיה? קלי קלות, אני מכינה לך מתנה שכל סבתא תשתגע לקבל. אבל אני לא יכולה להביא לה את המתנה. זאת הבעיה. למה לא? כי סבתא שלי, נונה גרציה, גרה בכלל בפריז. פריז? איפה זה פריז? פריז היא עיר הבירה של צרפת. וואו, זה נשמע ממש רחוק. כן, היא גרה קצת רחוק. אוף. תפסתי! באמת? מה אתה עושה? זאת אני, סתיו. אוי, סליחה, אני פשוט תופס פרפרים. אני סופר כמה יש, ואז משחרר אותם חזרה ליער. וחשבת שאני פרפר? את מאוד צבעונית.
צבעונית ועצובה. עצובה? מה פתאום עצובה? סתיו ביער מוכרחים להיות שמחים. קקל דואגים שהכל מסביב יהיה כל כך ירוק ונעים. זה בגלל שהיא נזכרה. במה היא נזכרה? היא נזכרה שהיא שכחה. נזכרתי ששכחתי שהיום יום ההולדת של סבתא שלי. נונה גרציה. אוי, זה פשוט נהדר. נוכל לקנות לה מתנה. או יותר נכון, נכין לה מתנה. ככה זה יהיה ממש מהלב. יש לי רעיון. ניקח כמה ענפים ו... יש בעיה. סבתא שלי גרה בפריז. זאת עיר הבירה של צרפת. יש לי רעיון. רעיון נהדר. מתנה נפלאה במיוחד לסבתא. תדאם! תדאם? מה פתאום תדאם? זאת מתנה מוזרה במיוחד. זאת מתנה נהדרת. תכירו את ערן. ערן הוא יערן של קקל. שלום בנות, שלום טל. ערן, סליחה שאני אומרת, אתה באמת נחמד, אבל אתה מתנה משונה לשלוח לסבתא שלי נונה גרציה שגרה בפריז. רגע, ערן, אל תזוז. אני מנסה לעטוף אותך באריזת מתנה כדי שלסבתא של סבתא יהיה הפתעה. רגע, רגע, יש כאן איזה בלבול. אני לא המתנה. לא? לא, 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 בנות, מה פתאום? ערן, אתה מוכן? טאדאם! טאבלט! בגלל זה את אדם! מתנה נהדרת, טל! סליחה שחשבנו שאתה המתנה. וסליחה שניסיתי לעטוף אותך. לא, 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 בנות, אתן ממש ממש מבולבלות. ערן הוא לא המתנה, וגם לא הטאבלט. הוא לא? לא! ערן, תסביר להם. לפעמים אנחנו רוצים לתת מתנה למישהו קרוב שגר קצת רחוק. כמו סבתא נונה. נכון. בשביל זה חשבנו וחשבנו איך ניתן לגרום לאותם אנשים כאילו הם גרים כאן ממש איתנו בארץ ישראל ונמצאים כאן בתוך היער. אבל צרפת רחוקה וסבתא נונה גרה בפריז. בשביל זה יש טאבלט. עוד מעט נעלה את סבתא נונה בזום, ולא רק שנוכל לראות אותה, נוכל לטעת איתה עץ בשבילה מתנה. מתנה נהדרת! רגע. רגע, ערן, אני חושב ששכחת לחבוש כובע וחטפת מכת שמש קטנה. הרי עץ הוא דבר גדול. מה זה גדול? עצום! איך אפשר לשלוח מתנה לסבתא עץ בזום? אל תדאג, אני תמיד חובש כובע בשמש, והעץ לא נוסע לפריז. אנחנו ניטע את העץ כאן ביחד עם סבתא נונה, ככה היא תהיה שותפה בנטיעות יערות ארץ ישראל. אנחנו עושים את זה כבר 120 שנה. רגע, רגע, הצלחתי ליצור קשר עם פריז. תגידו שלום ל... סבתא נונה גרציה! סתיווי, סתיווי שלי, שלום לך. שלום אורולי, שלום לכולם. כן, מזל טוב סבתא שלי. רציתי לאחל לך עד 120, וגם לתת לך מתנה נהדרת. מתנה? בשבילי? איזה נכדה מקסימה יש לי. אני כל כך מתרגשת. אבל בוודאי יחלוף הרבה זמן עד שהמתנה תגיע אליי לפריז. לא, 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 אל תדאגי, סבתא נונה גרציה. המתנה תגיע אלייך ממש עכשיו. עכשיו? סבתא נונה, בדיוק עכשיו רולי וסתיו נוטעות בשבילך עץ מתנה בארץ ישראל. עץ לכבודי? כן. עץ שלם רק בשבילך! הוא עדיין קטן, אבל בקרוב הוא יגדל. איזה מזל שיש קקל. תודה רבה, ילדות נפלאות שלי. אלף תודות. באהבה, סבתא אהובה שלי. אני אוהבת אותך מאוד, וכל פעם שתגיעי לביקור, ניסע ליער ונבקר את העץ. אני כבר לא יכולה לחכות. להתראות, סבתא! להתראות, סבתא נונה! את תלור ילדות אהובות. להתראות על קקל, ושלום לערן הירן. ביי! להתראות, אורבואר! זאת הייתה מתנה מיוחדת מאוד, ערן. ותודה גם לך, טל. בלעדיך לא הייתי חושבת על רעיון כל כך... טל? טל? הוא היה כל כך מקסים שעטפתי אותו למתנה. רק רגע, רולי, אני קוצצת לנו סלט לארוחת הצהריים. קצת סבלנות.
אז טוב. משעמם לי. אני הולכת לחפש מישהו אחר לשחק איתו. בסדר, רולי. אני באה. רולי? רולי, איפה את? החלטת לשחק איתי במחבואים. בואי נראה איפה את. רולי? רולי? אתה לא רולי. ואת לא טן. טן? טן. בעל חיים יונק ממשפחת הכלבים. אני ממשפחת בני האדם. חבל. דווקא חיות מתוקות. גם אני מתוקה. כן, אבל את לא טן. אפילו לא טן קטן. זה מה שאמרתי, טל קקל. ואתה לא רולי. אני מחפשת את רולי. אולי ראית אותה עם המשקפת? בואי נחפש ביחד. אוי. אוף. עכשיו אני כבר ממש מודאגת. רולי היא ממש קטנה, ואני פוחדת שהיא תלך לאיבוד. אל דאגה, סתיו. אל דאגה. בגלל זה אנחנו בקקל כבר מעל 120 שנה מתקינים שלטי הכוונה. הנה, בואי תראי. כמו השלט הזה בדיוק. תסתכלי, את רואה? זה אומר שאם ממשיכים כאן ישר, אז מגיעים עד לנחל, וזוהי הדרך שמובילה שם, לגבעה. אוקיי, זה מקסים ויפה, אבל רולי לא יודעת לקרוא. אוי ואבוי, ילדה קטנה שלא יודעת לקרוא, הלכה לאיבוד ביער? מוכרחים לחפש אותה. קדימה, אחריי. בכלל אין לי כאן עם מי לשחק, ועכשיו אני מתגעגעת לסתיו. אבל רגע, איך עוזרים מכאן למחנה? סתיו? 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 אוי לא, נראה לי שהלכתי לאיבוד. רולי! אשמי קול! קוקוריקו תרנגול! ראית משהו, טל? היא פה? לא פה. פולו פולו פה פה. פולו פולו פה פה. פולו פולו פה פה. פולו פולו פה פה. טוב, טוב, סתיו, זה שיר מקסים, אבל אנחנו חייבים למצוא את רולי. אז מה עושים? מה עושים? מוכרחים לקרוא לחיים. לחיים? מי זה חיים? מי זה חיים? חיים הוא אחריי. הנה חיים, חיים, לפחות מצאנו אותך כאן ביער. שלום טל, שלום סתיו. אני חיים, ואני מנהל יחידת הפיקוח והתצפיות של הקרן הקיימת לישראל. שלום חיים, אתה יכול לעזור לנו למצוא את רולי? בוודאי סתיו, בדיוק בשביל המקרים האלה, קרן קיימת לישראל הקינה מצלמות מיוחדות שמותקנות על צמרות העצים, ואנחנו יכולים לראות הכל, וככה נמצא את רולי. מצלמות בצמרות העצים? וואו, אני מקווה שרולי תחייך, כדי שתצא לה לפחות תמונה יפה. מה פתאום תחייך? היא בטח עצובה נורא. היא מתגעגעת אליי, ואני אליה. אל דאגה, סתיו. תכף ומיד אנחנו נמצא את רולי. יש לנו גם רחפן מיוחד שנשתמש בו לתצפית. תצפית? כן, תצפית. אנחנו מעלים את הרחפן לגובה, צופים בו למרחקים, ומזהים איתו גם דלקות וגם ילדים אבודים. אז בואו נזוז אחורה, נרים את הרחפן ונחפש את רולי. בהצלחה. בוא נראה. וואו! וואו, זה מדהים! טל וסתם, לרולי במקרה יש שיער צבעוני? כן. כן, כן, זה בי. אז נראה לי שאיתרנו אותה. בואו נלך להביא אותה. קדימה! יש! הנה רולי! רולי! וואו! איזה כיף! סתיו! רולי! רולי, התגעגעתי אלייך. הלכת לי לאיבוד. פה זה איבוד? לא, לא, מה פתאום? פה זה יער. יער קקל. אבל הלכתי לאיבוד, אז פה זה איבוד, לא? איך מצאתם אותי? חיים עזר לנו. תודה רבה, חיים. עזרת לנו מאוד. בבקשה, וקקל תמיד לשירותכם. מזל שיש קקל. ועכשיו יש לו עוד תפקיד חשוב. באמת? מה? לצלם את כולנו, שתהיה לנו מזכרת. רעיון מצוין.
קדימה, חיים. קדימה. כולם להסתכל לרחפן? 3, 2, 1, צ'יז! תסתכלי על הצד החיובי, קבענו שיא חדש. 27 מסירות, בלי שהכדור ייפול. היי, וגם למדתי לספור עד 27. זה המון, נכון, סתיו? נכון, רולי. עכשיו בואי ננוח, יש כאן שמש ממש חזקה. אבל לא הבאנו שמשייה. צודקת, שכחנו שמשייה, והשמש כאן ממש יוקדת. למישהו כאן יש שמשייה? שמשייה, מישהו, שמשייה? כן, שמשייה. מישהו ראה פה שמשייה? היי, היי! היי, מישהו כאן חיפש שמשייה? שלום, טל. שלום, מר קקן. שלום, סתיו. שלום, רולי. אתן הבנות שצועקות שמשייה, שמשייה. כן, אלו אנחנו. אז הנה, בבקשה, שמשייה לגברות. גם ביער חשוב מאוד להישמר. אתה בטוח שאתה טל קקל? כי ביקשנו שמשייה שתגן עלינו מפני השמש. והבאת לנו מטריה שמגנה מפני מטר, כלומר, מגשם. כן, ודאי, ודאי, אני לא התבלבלתי. אני חיפשתי שמשייה. אבל לא ממש מצאתי. אז הבאתי את הדבר הכי דומה שיכול לעשות צל. אתה בטוח? אין לך שום דבר אחר שיכול לעזור? לא, אני אפילו חיפשתי בצריף. בצריף של היערן, ולא מצאתי. תסתכלי על הצד החיובי, סתיו. לפחות אם ירד גשם, אנחנו מוגנות. רולי, כל הכבוד. למדת להסתכל על הצד החיובי. אני גאה בך. במחשבה שנייה, יש משהו אחר שיכול לעזור. אבל אני לא ממש זוכר מה. אולי כדאי שנשאל את מירב. מי זאת מירב? מירב? מירב יודעת הכל על היער. אפילו איפה אפשר למצוא שמשייה? אפילו. בואו, אחריי, קדימה. שלום, מירב. תכירו, זאת מירב, והיא מקקל. היא יודעת הכל על היער. היא מלמדת את כל מי שמגיע על צמחים ועל ארץ ישראל. וואו. שלום, טל. שלום, מירב. זאת סתיו, וזאת רולי. היי, בנות, נעים להכיר. בדיוק הילדים הלכו. מה, יש פה עוד ילדים חוץ ממני? כן, יש פה הרבה ילדים שבאים ליער, והתפקיד שלי הוא להמציא להם משחקים ולהכיר להם את היער. יא, מגניב, אני רוצה לשחק. כן, כן, משחק לדוגמה. כן. אז בואו נראה מי מצליח לאסוף ראשון 3 אצטרובלים. צאו לדרך. קדימה. יש. אני. כל הכבוד, בואו נספור. 1, 2, 2 אצטרובלים. ולי יש 1, 2, 3, יש לי 3, ניצחתי. כל הכבוד, כל הכבוד, אלופה. יש. איזה כיף שאת יודעת הכל על היער? הרבה אני יודעת. הרבה זה כמעט הכל. אז מצוין, כי אותך אנחנו צריכים. תשמעי, רולי ואני שיחקנו בכדור. ואז הגענו ל-27. כן, והכדור נפל ונהיה לנו חם. ואז הם צעקו, שמשייה, שמשייה! ואז טל הביא מטריה. כי לא מצאתי בצריף. ואמרנו שזה דומה, אבל גם קצת שונה. בקיצור, חיפשנו צל. הבנתי, יש לי משחק מצוין שיעזור לכם גם למצוא צל וגם להכיר את היער. רוצים לשחק? כן! יש, אני אוהבת לשחק. איך משחקים? שבו ואני אתן לכם כרטיסיות. קדימה. בבקשה, טל. בבקשה. בבקשה. אז מה קיבלתם? על שלי מצויר בית, אבל אנחנו בכלל לא בבית. על שלי מצויר שואב אבק? אבל שואב אבק בכלל לא נותן צל. על שלי יש ציור של שמשייה. היי, הנה הצל שחיפשנו. רגע, לא הבנתי כלום. אז בואו ננסה לחשוב מה משותף לשואב אבק, לשמשייה, ולבית, זה נמצא ממש כאן ביער, ממש ממש קרוב. באמת, מה? כן, גלי לנו. אני יודע, אני יודע, אני יודע. התשובה היא... שכחתי. אז בואו אני אגלה לכם. התשובה היא עץ. עץ? רגע, עץ? כן, עץ. עץ אחד הוא בית למאות בעלי חיים, לציפורים, לפרפרים, לזחלים שאוכלים את העלים, לחיפושיות קליפה, ועוד המון המון סוגים של בעלי חיים. רגע, ושואב אבק,
איך זה קשור לשואב אבק? יש לנו המון אבק באוויר. אפצ'י! רולי רק שומעת אבק וכבר מתעטשת. לבריאות, רולי. ביער שלנו יש המון אבק, והעלים של העצים סופגים את האבק מהאוויר, וככה האוויר נקי. והציור של השמשייה הוא בגלל הצל. הענפים נותנים לנו צל. נכון, מי צריך בכלל שמשייה שיש לנו יער? העצים עושים לנו צל. נזכרתי, נזכרתי. התשובה היא עץ. איזה מזל שיש עץ. ואיזה מזל שיש קקל שמטפחת את היערות בשבילנו. מירב, את כל כך נחמדה שעכשיו היינו רוצים לשחק איתך במשחק משלנו, שגם עוזר ללמוד. כן, הוא עוזר ללמוד לספור. מוכנים? בואו נתמסר בכדור וננסה לשבור את השיא שלנו, 27 מסירות. יש לי רעיון, אנחנו ביער. במקום להתמסר בכדור, בואו נתמסר באצטורבן. וואו, זה גאוני. מגניב. קדימה, אני ראשון. מוכנה, סתיו? כן. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. חמש! שש! וואו, שבע! שמונה! תשע! רולי, תתפסי! עשר!